טוב, לכן אנחנו בהמשך לשיעור הקודם שהיה בהלכות יום טוב. כפי שציינו, הלכות יום טוב יש המון מה לדבר, ואנחנו מנסים לתמצת את הדברים שנראה לנו שמאוד חשוב לדעת אותם, כדי שלא ניכשל חס וחלילה בדברים שאסורים. ביום טוב זה, איך נקרא לזה, במילה לא נכונה, אבל להתאים למצב, קצת בעייתי מהבחינה הזאת, שהרבה דברים מותרים להיות, מותר לבשל, כל אחד יודע מה שמותר, אבל לא יודעים כמה דברים שנראה לנו שמותר, כיוון שלכאורה צורך אוכל נפש, ואף על פי כן, או שאסורים, או שיש מגבלות. אז בשיעור הקודם דיברנו על כמה מהיסודות של הלכות יום טוב, מה מותר ומה אסור בלכת אוכל נפש, ודיברנו על דברים שלכאורה, למרות שמותרים, צריך לעשות אותם בשינוי, והם דברים כאלו שאפשר היה לעשות אותם מערב החג, מבלי שיקרה יתפסד או יאבד הטעם או הריח, או וכיוצא בזה מהדברים החשובים באוכל, ואנחנו לא עשינו אותם בערב החג, אז צריך לעשות אותם בחג בשידוי. כל הדברים האלה דברו בשיעור הקודם, ובטח יש לכל אחד את האפשרות איך להגיע ולקבל ולשמוע את השיעור ההוא שוב. היום אנחנו מתחילים במלאכת אוכל נפש ביום טוב, דברים שהם לגמרי אסורים. גם בשינוי אסור לעשות אותו, פשוט נאסרו טוטלית. כלומר, יש מי שצורך לאוכל נפש. חכמים אסור אותם לעשות ביום טוב, ונצטט את לשונו של אדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן, לשון הוא כדלהלן. יש הקצירה, לקצור בשדה, יש לנו לקטוף, לקטוף, יש לנו תפוח על העץ, רוצים לקטוף אותו, אנחנו רעבים. וזה אוכל נפש, לא רק חשוב לנו לחשוב לכתוב את התפוח ולאכול אותו. לא, הקצירה והדישה והאימור, לעשות אומרים, הזריעה, ברירת, תבועות, שימו לב, מלאכת הבורר מדגיש בשולחן ערוך שמה, איזה מלאכת בורר נאסרה לגמרי? ברירת התבועות. מדוע? הוא מיד אומר גם מדוע, שהדרך הוא לברור הרבה יחד. כשבוררים בתבועה, לעשות שם סדר מה הלכלוך ומה התבועה, לנקות אותה, לא בוררים כמות קטנה שנדרש לצורך הסעודה הקרובה. בוררים כמויות שנדרש לתקופות ארוכות יותר. כיוון שהדרך לברור הרבה יחד, אסרו חכמים לגמרי לעשות את זה. עוד מעט יגיד את הטעם מדוע הדברים שהדרך לעשות הרבה יחד, אסרו לגמרי. הוא ממשיך, תחינה, לטחון. מה אסור לטחון לגמרי ביום זה בלי שום היתרים? תחינת אלו שדעקם להתאחד בריחיים. בריחיים, כמו שהיה פעם בריחיים, לא מתחינת יד קטנה ברכיים, דברים שהדרך לטחון אותם ברכיים, גם אני רוצה לטחון אותם עכשיו רק כמות קטנה לצורך האכילה הנוכחית, אבל זה סוגי דברים שהדרך לטחון אותם ברכיים, שהדרך גם בזה לטחון הרבה יחד, שוב, תאמו, כיוון שהדרך לעשות בזה כמויות. ועוד מלאכה שנעשה זה הרקדה, ניפוי הקמח, גם קמח לא מנפים רק בדרך כלל, כי אפשר לעשות את זה גם ככה, אבל בדרך כלל אנשים מנפים קמח, מנפים כמות שתספיק לכמה ימים, וסחיטת פירות, כל מלאכות האלו ותולדותיהם, והנעשה מדרבנה מחמתם, לא רק המלאכות האלו בגדר הדאורייתא שלו, גם בגדר של דרבנן, כולם אסורים אפילו על ידי שינוי. ואפילו לא יכול לעשות טעם ערב יותר, כן? זה מה שדובר בשיעור הקודם, שראשית כל צריך להיות מלאכה כזאת שאי אפשר לעשות בערב יותר.
ואם אפשר היה, לעשות זה בשינוי. זה כל זה מדובר בדברים שבעיקרון הם מותרים, כמו בישול וכיוצא בזה, אז אמרו לנו שאם זה דבר הדרך, אפשר לעשות אותו מערב יום טוב בלי שייפסל טעמו או ריחו וכיוצא בזה, אפשר לעשות אותו ביום טוב, רוצה לעשות אותו בשינוי. המלאכות אבל הללו שעכשיו פורטו, שהעצות שלהם, שהדרך לעשות אותם ביחד, אפילו יכול היה לא היה יכול לעשות את זה. ואפילו על ידי שינוי, אסורים לגמרי. לפי, מדוע? שמכיוון שהדרך לעשות אותם ביחד, חששו חכמים שיעסוק בהם ביום טוב, באופן שיבטא לגמרי בשמחת יום טוב, לפיכך אסרו לגמרי. שהוא מוסיף, כמו כן עשו הצידה בחליבת הבהמה. לחלוב בהמה אסור ביום טוב. מדוע? שהדרך לעסוק בזה היום לצורך המחר. לא חובלים רק לצורך הארוחה הנוכחית, וכשצריך לאכול בסעודה הבאה נלך לפרה ונחלוב אותה שוב, ובסעודה השלישית שוב לחלוב. חולבים ביד הרד, כמות שתספיק לכמה ימים. לפיכך אסורו לגמרי, כמו שהדרך לעסוק בזה היום לצורך המחר. עכשיו אני יוצא פה לרגע ומביא את תשומת לבכם נקודה חשובה. בפרט שהשיעור במקורו הוא בעבור אור חיה, שזה שיעורי של נשים, והגברים ניזונים בדרך ממילא בטוב ליבם, שמסכימות שכולם ישמעו את השיעורים האלה, ויפוצה המעיינות חוצה. אז ככה, בליל חג השבועות, באמת אנחנו עכשיו לפני ערב חג השבועות, בליל חג השבועות לפני מספר שנים ניגש אליי אברך בבית הכנסת אחרי תפילת ערבית, ושואל אותי בנוגע לשאוב את חלב האם. המצב שם שהוא צריך צריך לשאוף חלב אם כדי שאני אהיה מספיק של התינוק. אז בשבת, כידוע ששאיבת חלב אם, יש בזה כמה וכמה גדרים וסייגים. בעיקרון, שאיבת חלב אם זה איסור דאורייתא כמו להדליק אש, כן? לשאוף חלב, האמא שתשאוף חלב, לא תניק ישירות, כי תשאוף את זה לתוך מיכל כלשהו, כל טיפה, כמעט יכול להיות איסור דאורייתא, בדיוק כמו שתשים על תדליק אש ותבשל התינוק בשבת. ולכן יש לזה המון, כמה וכמה גדרים, איך עושים את זה באופן המותר, שדובר בשיעורים הקודמים על השיעור הארוך בנושא, והדברים נמצאים גם כן בספרים שזכינו לחבר בלוחות שבת, יש פרק שלם איך לעשות את זה באופן המותר. נשאל את האברך, מה ביום טוב זה אותו דבר, או שביום טוב המגבלות הן פחות? והתשובה היא שמותר, ומותר כמובן רק לצורך היום. כל פעולה שעושים מהיום לצורך מחר, אפילו רק לשטוף כלים, אנחנו יודעים שזה, למרות ש... אבל אם מה שצריך לצרפתות לצורך היום, אין את כל המגבלות שהסברנו בלחוץ יום, בלחוץ שבת מגבל. כפי שכרגע התגשנו, חליבת הבהמה, והטעמו שהדרך לעשות בזה היום לצורך מחר, זה מה שנאסר. אבל כשמדובר בחליפה כזאת, שהיא לא, הדרך לא לעסוק בזה היום לצורך המחר, רק לצורך היום המיידי, מותר, ולכן שאיבת חלב אם, אין בזה את כל המגבלות שיכולות שבת. למה אני כל כך מדגיש את זה, ואתם שמים לב שאני מדבר על זה באופן מאוד נחרץ, כיוון שיצא לי להסתכל בכל מיני ספרי מלקטים, כפי שאני קורא לזה, הספרים שמלקטים הלכות לכבוד החג, לכבוד זה בצורה כזאת שצריכים לאסוף את כל המלאכות, את כל הידע לתוך באופן מקוצר.
ראיתי, אני לא רוצה להגיד שמות של ספרים עכשיו, לא מתקן, זה לא העסק של השיעור שלי להתחיל עם מלחמות היהודים, אבל זה פשוט השקיע, כולם כמה וכמה לוקחים את הלכות שבת בעניין שישי בהתחלה, והם מילה במילה מעבירים אותם בוא ללכות יום זה. לא נכון, לא נכון. לא בחינם הוסיפו למילה חליבה את חליבת הבהמה. לא כתוב בצידה, צידת העופות, צידת החיות, לא כתבו בסחיטת תפוזים או סחיטת ענבים, כן. פה הדגישו חליבת הבהמה, והדוד זקן לא הסתפק בזה, הוא גם הוסיף את הטעם כדי שתדע להבין שהדרך לעסוק בזה היום לצורך ברם. ולכן חליבת, כמובן אם מדובר באמצעים אלקטרוניים, יש תמיד את המגבלות שכל מכשיר אלקטרוני צריך לדעת, עם שעון שבת וכולי, כל זה. אבל בעיקרון, שאיבת חלב אם בחג מותרת, כמובן, כפי שאמרתי קודם, כשזה נדרש לצורך היום ולא לצורך מחר, בגלל איסורי ההכנה. עכשיו, צד שני, גם כמו שאמרנו, במלאכות הללו שהודגשו מקודם, שאסור לעשות אותן בכלל, הן מחוץ למסגרת מלאכת נוכל נפש, כיוון שנאסר לגמרי, גם סוגי המלאכות הללו, אם יש בהם דברים שהדרך לעשות מהיום להיום, כן? אז הדברים האלו מותרים. שוב, אני רוצה להדגיש, אולי מרוב שאנחנו מדברים, אנחנו לא מפנים מספיק את הנקודה. מדובר במלאכות אוכל נפש, שפורטו מקודם קצירה, ענישה, הימור, זריעה, ברירה, תבואות, תחינת וכולי וכולי. אבל הטעם שהדברים האלה נעשו לגמרי ביום זה, ולא עוזר שום שינוי ושום דבר, זה בגלל שהדברים האלה, הדרך לעשות אותם בכמויות. אז למרות שאני עושה כמות קטנה רק לצורך הסעודה המיידית, זה לא עוזר, כי המלאכה הזאת זה סוג מלאכה שאני יודע לעשות הרבה. אבל גם במלאכות האלה עצמם, אם יש סוגים שהדרך לעשות מהיום להיום, כתוב בשולחן ערוך, ברירת קטניות, אמרו איזה בורר עשו, ברירת תבואות, שהדרך לבור הרבה יחד. אבל אם אני צריך לברור עכשיו את העצמות מהדגים שלי, אז עוד רוצה לדבר שמלאכת הבורר ביותר יש לה פרמטרים אחרים משבת, אבל בעיקרון המלאכה הזאת לא אסורה, ברירת תבואות אסורה. ועל דרך זה כתוב שחיקת תבלינים. אמרנו שאסור לטחון, מה אסור לטחון? סוגי הדברים שהדרך לטחון הרבה יחד בריחיים. אבל אם יש לי קטניות שצריך לטחון אותן, היום הכל מגיע שחיקת תבלינים, כן? שחיקת תבלינים. אנחנו היום קונים הכל מוכן, כן? יש לנו את הפלפל הטחון ואת הפפריקה, הכל מגיע בצורה של אבקה. אבל לפני לא הרבה שנים, אנחנו עוד זוכרים את זה, היה ממטחנה קטנה, מטחנת יד קטנה, אדומה או כסופה כזאת בבית, וכשהיו צריכים בידי איזשהו תבלין מסוים לטחון, היו שמים בתוכו וטוחנים ביד, ואת הכמות הזאת עכשיו אוכלים, עכשיו משתמשים בו, או לצורך היום. אז לכן כתוב ששחיקת תבלינים מותרת. אה, מה פתאום? אמרת שאסור לטחון. אסור לטחון דברים שהסוגים כאלה שאתה הולך לטחון מהם כמויות. ועל דרך זה בכל שאר המלאכות. אז כפי שאמרנו, מלאכת הבורר היא מלאכה שבעיקרון היא מותרת, היא אסורה בברירת תבואות וכיוצא בדברים שאתה הולך לברור כמויות לצורך כמה ימים, כן? אבל ואשר מדובר בדברים שהדרך לברור אותם רק לצרכים המיידיים, אז מלאכת הבורר בעיקרו מותרת, אבל הפרמטרים, תנאי מלאכת הבורר הם שונים. בשבת כולכם בטח יודעים שיש את שלושת המגבלות המרכזיות, ויש המון המון פרטי דינים בזה,
גם בספר שלנו שבת כהלכה יש בזה פרקים ארוכים ומפורטים, וגם היה לנו שיעורים רבים בנושא, אבל בעיקרון של שלושת היסודות, צריך לברור את האוכל מהפסולת ולא להפך. אם יש לי פה תערובת של דברים שחלק אני רוצה וחלק אני לא רוצה, אסור לי לשים בתוך התערובת הזאת את מה שאני לא מעוניין בו, ולהשאיר את מה שאני מעוניין. להפך, צריך לבורר אוכל מתוך פסולת, צריך להוציא תמיד את המעוניין מתוך מה שאני לא מעוניין, להשאיר את הפסולת ולהוציא את האוכל. ואוכל ופסולת זה רק שם משל, זה יכול להיות גם כי בתערובת של צעצועים ושל ספרים ושל כל דבר, שמה שאני מעוניין בו הוא מכונה אוכל, מה שאני לא מעוניין מכונה פסולת, והבורר בשבת צריך לעשות האוכל מתוך הפסולת ולא פסולת מתוך אוכל. תנאי שני שצריך לעשות לא באמצעות מכשיר, כמו מקלף של ירקות וכיוצא בזה, אלא באמצעות בצרוף ידני. התנאי השלישי שמותר לברור רק יש בורר מתוך פסולת, ראשי תיבות אייל, אמרנו, כן, אור מתוך פסולת, ביד לא בצורך שמספיר, ולאלתר. אסור לברור עכשיו לצורך הסעודה הבאה, צריך לברור לצורך הסעודה הנוכחית, אוקיי? זה בשבת. ביונתם הכלל הקובע הוא האופן הנוח והקל ביותר. אז אם יש לי למשל הרבה אוכל ומעט פסולת בתערובת, אז בדרך כלל יותר קל להוציא את הפסולת שהיא מועטת, מאשר להתחיל לברור את כל האוכל מתוך המעט פסולת. דרך כלל משהו קצת יותר, משהו פחות, בכמות יותר קל לברור אותו. יכול להיות גם לא. אם למשל הפסולת והאוכל, אחד מהם הוא עבה וגס, והשני הוא משהו קטנטן, אז יכול להיות שזה מעט, אבל הוא באופן כזה שנוציא אותו מתוכו, זה די קטנטני, וזה ממש משגע להוציא. יותר קל להוציא את הדברים הגדולים יותר, העבים יותר. אז משהו, האופן הקל יותר לברירה, זה האופן שמותר. כן? כלומר, מותר פסולת לתוך אוכל, לא רק שמותר, צריך לברור את הפסולת לתוך אוכל, במידה והפסולת היא קלה יותר לברירה מאשר להוציא את האוכל. וכמובן, לא נשכח את מה שדיברנו כבר בשיעור הקודם, את אחד מתנאי המלאכות יונתן בכלל, שדבר שיכולתי לעשות אותו מערב החג, אסור לעשות אותו בחג, אלא כן, עושה בשינוי. אז אם אנחנו מדברים על בורר, וזה דבר שיכולתי לברור אותו בערב החג ולא היה קורה כלום, צריך לעשות שינויים. אז איזה שינוי עושים? אפשר לברור אותו באופן שלא בתוך קערה או על השולחן, או לברור, לנסות למצוא איזה אמצעי של שינוי. אבל לכתחילה לברור כמובן לפני החג. עכשיו יש לנו דבר מעניין מאוד, שזה יש מוקצה ביום טוב חמור יותר משבת. הפלא, מה? אנחנו הרי יודעים שיום טוב הכל קל יותר ונוח יותר. מה קרה? למה ביום טוב? עוד מעט להגיד לכם באיזה מוקצה מדובר. אבל השאלה, מדוע באמת? מדוע קבעו לנו על מוקצה מסוים שהתבר להלן שהמוקצה הזה בשיום טוב חמור יותר משבת? הסיבה היא באמת אותה סיבה, כיוון שיש המון דברים שמותרים, וביני הבריות נראה שיום טוב זה מותר. סיפרתי כאן פעם שאני שכן בגלל שקראתי בתקופה הראשונה אחרי הנישואים, שכן שהיה ממש יהודי ששומר תורה מצוות, לא סתם, בלילות, בחצות הלילה, נשומעים אותו, קורא זוהר בבית אצלו, ובשביום אותו אני רואה חשמל נדלק, חשמל נדלק, אני רואה בכם מהחלונות, אז אני פוגש אותו, אומר לו, שמתי לב שחשמל נדלק ונכבה אצלך כמו בלילה, בטח שכחת אולי שיום אותו, הוא אומר לו, לא, למה?
זה לא שבת היום, היום זה חג, חג. אז יש כזה מין אנשים שאומרים שיש דברים שמותרים, פתאום חושבים שבאמת אולי זה באמת מותר. כן? אז התשובה היא שאנחנו, אמרו חכמים, אנחנו נטיל עליכם מוקצה נוסף שבשבת מותר וביום טוב אסור, שתבינו שיום טוב לא רק פחות חמור בשבת, רק אולי אפילו חמור יותר. מה זה המוקצה הזה? המוקצה הזה קוראים לו איסור נולד. מה זה נולד? נולד זה דבר שכאילו נולדה מציאות חדשה ביום טוב. הדוגמה המעשית הידועה היא עצמות. בשבת אנחנו יודעים שהעצמות שהוצאו מהדג או מהבשר באופנים המותרים מתהליכות בורא כמובן, העצמות הללו הן לא מוקצה, אפשר לקחת אותן לשיחה לפח האשפה. למה הן לא מוקצה? כי כל עצמות וקליפות שראויים לבהמה, חיה, עוף, שנמצאים באזור שאנחנו גרים בו, זה לא מוקצה, אפשר לתת. כיוון שעקרונית אפשר לתת אותם לאותם בעלי חיים, אז הם לא מוקצה. עכשיו, אומרים לך, ביום אתם לא, ביום אתם גם העצמות האלה מוקצה. מדוע? מכיוון שנולדה פה מציאות חדשה. מה המציאות החדשה? כאשר העצמות הן חלק מהעוף, לא אומרים שיש פה עצמות. פה יש עוף, פה יש מנה של עוף, מנה של בשר, כן? כאשר מפרידים אותו, אז אומרים, זה עצמות, זה לא עוף, זה לא בשר, זה עצמות. כאילו נולדה פה מציאות חדשה, העצמות היו מקודם, אבל כשהיו מובלעות בחלק מהעוף, חלק מהדג, אז הם לא היו מוגדרים כעצמות, היו מוגדרים עוף, היו מוגדרים. עכשיו, כשהם מוצו והופרדו, הם קיבלו את התואר עצמות, ולכן עצמות הן מוקצה ביום זאב, כן? ואם רוצים לטלטל אותם, צריך לטלטל אותם באופנים שמותר מוצא. רק שנייה, צריך פה לשמור דבר חשוב שאני צריך גם לראות. עוד רגע. אז וזה בנוגע למוקצה. עכשיו עוד דבר, אסור לשקול ביום זה. גם ליצור בישול ואפייה. צריך לבשל משהו, לאפות משהו שצריך ככה, 200 גרם זה ו-100 גרם זה ו-50 גרם זה. אני צריך לשקול את זה. יש לי משקל לא אלקטרוני, משהו פשוט ששוקל. אסור לשקול ביום זה, גם ליצור בישול ואפייה. וגם אני אומר לו, אני לא מתנהג בדיוק, לא אכפת שיהיה מכל 200 גם 210 או 190, אבל פחות או יותר אני רוצה לדעת. אין דבר, אסור לשקול ביותר גם לצורך בישול ואפייה, ועד כדי כך עשו את זה חכמים, שהם כתבו שגם להניח משהו על המאזניים, לא לשם שקילה. יש לי, אני רוצה, זה נוח לי לשים את החבילת סוכר הזאת על המשקל, על המאזניים שנמצאים אצלי על השיש במטבח. לא לשקול סתם, יש פה בלאגן על השיש, אני מחפש מקום נקי ושקט, צריך לשים אותו שם, אסור, מפני הרואים מראית העין, שמא מישהו יחשוב שאנחנו שוקלים. מליחה של ירקות, בהלכות שבת, אנחנו יודעים שכאשר יש ירקות שהתכונה שלהם שהם מזיעים כשהם שוהים במלח, כמו צנון למשל, פלפל, ירקות, חלק גדול, אולי רוב הירקות, אם אנחנו מולכים אותם ונשאיר אותם שם במשך זמן, נתחיל לבצבץ מין נוזלים שקופים כאלה, כלומר יוצאים נוזלים מתוך המלח, מוציא, ולשון השכונה חם בירקות מזיעים, הם כאילו מזיעים כשהם שוהים במלח, אז כתוב בהלכות שבת שצריך למלוח אחד אחד ולאכול ולא למלוח שתיים בבת אחת. כלומר, אתה לא יכול לקחת צנון
ולפזר עליו בירח ולאכול אחד אחד, או עגבניות או פלפל. לא, אתה צריך למלוח, כל אחד לקחת לחוד, למלוח ולאכול, למלוח ולאכול, אלא אם כן אתה שופך עליו שמן או חומץ וכיוצא בזה מיד לאחר שמלחת, או עוד יותר טוב, עוד לפני שאתה שם את המלח, שאז השמן בכוחו לשבור את כוח המלח. ובעיקרון, דיני מליחת הצנון וכיוצא בזה בשבת, ביום טוב, דינה שווה לשבת, שחייבים מלוח אחד אחד. עכשיו, בנוגע לניפוי, לנפות קמח, אנחנו רוצים לנפות קמח בשביל מאכלי יום טוב. אז מה אמרנו? זוכרים? בפתח השיעור, אחת המלאכות שנאסרו לעשות בחג לגמרי, אפילו לצורך היום, זה ניפוי הקמח, כיוון שהדרך שמנפים קמח לא מנפים רק מה שנדרש לעכשיו, מנפים כמות ומאחסנים אותו ומשתמשים בו לאט לאט אפילו כמה ימים, ולכן ניפוי הקמח עשו ביום זה. אבל שואלים, אני כבר ניפיתי את הקמח. זה קמח מנופה, כתוב בפירוש על החבילה שלא צריכים לשוב ולנפות אותה כיוון שכבר נופה. אבל אני מחמיר, ליתר שאת אני מנפה עוד פעם, הניפוי הזה מותר. אבל צריך לעשות את זה באופן של שינוי, כיוון שיכולת לעשות את זה מערב החג. אנחנו זוכרים, אנחנו פה נגענו בשתי פעמים, כן? עצם הניפוי צריך להיות אסור לגמרי, מכיוון שהדרך לעשות בזמן רב, זה מלאכה שמחוץ לתמונה לגמרי, אסור לעשות אותה לגמרי. אם מדובר בניפוי כזה שכן מותר לעשות ביותר, כיוון שזה לא ניפוי בחשש לדברים מיותרים, רק ליתר שאת אני בהדר ומחמיר, אז זה מותר עקרונית ביותר, אבל פה מגיע הפרמטר השני. כל דבר שניתן לעשות אותו בערב החג באופן שלא יפסיד את טעמו וריחו, אז אנחנו מוגבלים איך לעשות את זה, נכון? אז לכן צריך לנפות באופן של שינוי. אז פה כתוב שהשינוי יעשה שבמקום לנפות לתוך קערה, ננפה אותה לשולחן, שום גיליון נהיה שנפרוס על השולחן, ורק אחר כך נביא אותו לכלי, או שאת הנפה אנחנו נחזיק באופן הפוך, לסובב את הנפה הפוך ולרפות מאחורה. לא, אנחנו יכולים לעשות את זה בשינוי. אסור להפריש תרומות ומעשרות ולהפריש חלה. כלומר, קנינו פירות וירקות שחייבים להפריש בהם תרומות ומעשרות, ולא עשינו את זה מלפני החג, כשאנחנו רוצים לאכול את הפריבה, ורוצים להפריש, אסור להפריש תרומות ומעשרות ביום זה, וגם הפרשת חלה, אם זה נילוש ונאפה בערב יונטר, אסור לעשות את הפרשת חלה ביונטר, כן? אני זוכר סיפור, בדידיה ועובדה, איך שחוסר ידע של הלכה יכול לגרום להרבה עוגמת נפש. אני עפיתי לחמצות בתור בחור ישיבה, היינו חבורה של בחורים שפשוט ניפינו את ה... בררנו את גרגירי החיטה לפני שטחנו למצות לפסח, כן? בררנו אחד אחד שלא יהיה בתוך העם אישו כל מיני דברים שדרכם להחמיץ, ואחרי כן טחנו אותם בידיים לילות שלמים, ובקיצור אפילו את המצות הללו עם כל ההידורים כיבדות אפילו לחבר אז בתור אברך צעיר לחבר איזשהו הלכות לכל אחד מהעובדים במצות, איך לעשות את זה. ושכחתי להפריש חלה בערב יום. הגיע ליל הסדר, אני רוצה להתחיל את ליל הסדר, אני תקוע. המצות האלה לא הופרש לי חלה. כיוון שזה הגיע למצב של חיוב חלה לפני החג, אז אני שלנו עכשיו. אסור להפריש חלה ביונטם על דבר שנילוש ונאפה בערב יונטם. אבל מה שנאפה ביונטם עצמו, אני יכול להפריש איזה רוגות ביונטם, או כיוצא בזה, חלות, זה מותר להפריש חלה. עכשיו יש עצה.
אם יש לנו דברים שנאפו ביונטה וצריך במקומו חנפש במחלה, אפשר לצרף אליהם לתוך אותו סל, לתוך אותה חבילה, ולכסות אותה כמי שהדרג בהלכות תחלה, להפוך אותה לסל אחד, ואז להפריש גם על הדברים האלה שנעשו בערב החג. אבל להפריש חלה מאותו הדבר שהגיע למצב הפרשת חלה בערב החג, אסור בחג. טבילת כלים, עגלת כלים, אסורה ביונטר, כשם שאסורה בשבת. זה נקרא תיקון כלי. אם לא היה שייך שיגיל וידביל בערב החג, עכשיו שלא היה שייך, לא היה אפשרות, נוצרה אפשרות עכשיו רק להדביל אותם. דינו ככל מכשירי אוכל נפש שנקנו למצב הזה, שמותר לעשות אותם, אבל כתוב בשולחן ערוך על ההלכה הזאת, הלכה ואין מורים כן. אם מישהו בא לשאול אותנו האם מותר, אז לא אומרים לו שמותר. אבל אם אדם יודע את ההלכה מותר, בוא נעניין, זה הלכות מיוחדות ליונטר ממושג שהלכה ואין מורים כן. הכל כנראה באותו יסוד שלא להקל מלכות יונטר. לצלות כבד, לצלות בשר, לעשות על האש כמו שקוראים לזה בלשון העם. האם מותר ביונטר? מה השאלה? לכאורה למה שיעשו? כיוון שמטפטף כאשר אנחנו צולים בשר, מטפטף על הגחלים, מטפטף מהבשר או הכבד, וקצת מחבא אותו, לא מחבא אותו לגמרי, אבל שקיעה ושוב, אף על פי כן זה מותר, כיוון שהכל, המטרה היא אוכל נפש, גם הכיבוי הזה זה לא כיבוי לשם כיבוי, זה חלק מהיצירת האוכל נפש, ולכן זה מותר. אסור להוליד ריח בחג, כמו בשבת. אז אם מישהו חשב שנכון, למדנו הרבה על איסור על הדעת הריח, שאסור לגרום לדבר שיתחיל להריח, אם זה בגד, אם זה הגוף, אם כל דבר אסור להוליד ריח בחג, בשבת, אז גם בחג זה אסור. אבל אם יש כבר את הריח של הבושם הזה בבגד או בגוף, מותר להוסיף מהבושם הזה ולא בושם אחר. אם עדיין הוא יש את הריח הזה, רק הוא קלוש, אני צריך לחזק אותו. וכשאין הכוונה בכלל לא לדרך על האוויר ריח רע, זה מותר, ולכן מותר להשתמש במי פה, כאשר הכוונה אינה בשביל שיהיה לריח מנטה טעים בפה, אלא להביא את הריח הלא נעים בפה, שיש כשקמים מהשינה וכיוצא בזה. לשים את המוליד ריח במים בחג, זה אסור, צריך להכין את זה מבעוד יום. ואחר השימוש בדאודורנט, כן, ימים חמים פה בעולמנו, בארצנו ובארצות מהסוג הזה, אז אנחנו רוצים להשתמש בדאודורנט, אז כמובן שבדאודורנט שבאופן של סטיק, של גוש, זה אסור בגלל שזה במרח, זה אסור, אבל באופנים אחרים, אז שוב, אם זה אופנים של ספרי וכיוצא בזה, אז זה תלוי. אם זה נעשה ולא למטרה שיריח ממני ריח נעים, אלא להעביר את ריח הזיעה או למנוע את ריח הזיעה, זה מותר. אם זה חומר נוזיל, צריך תמיד לשים לב, לא לשים אותה על בגד, כי יש בעיה של כיבוס, שריאתו של בגד, זהו כיבוסו. אבל בנוגע להעלת הריח, זה תלוי מה הכוונה ומה המטרה. לא, אין אפשרות לסמוך על היתר של כאלה שחושבים שמותר להנמיך את הגז כמעט שאוכל נשרף. ממש ראיתי את זה בבתים של יהודים שבאמת שומרי תורה מצוות בהידו שבהידו. ויהודים אפילו שיודעים ללמוד. הם זוכרים משהו, שמעו שם משהו, מדמים דבר לדבר, ואז שמים על האש משהו שאם אני לא אכבה, ינמיך את הגז, אוכל נשרף, אני רוצה להעביר אותו, את הגז ממצב של גובה מלא לחצי, לרבע, אסור. בבטח של החבות זה אסור באותה סיבה,
כיוון שנכון, אנשים שעושים את זה הם לא אמרצים, הם ראו בשולחן ערוך שזה כתוב בפירוש שמותר, שבמידה וקיים חשש אוכל ישראל, אז לא יכבה את האש, מותר. אבל המתנים את התנאי הזה, גם הפוסקים, אדמו"ר הזקן, כן, כולם, במצב שאי אפשר להשיג אש קטנה יותר, לא אצלנו בבית ולא אצל שכנים. זה מצב, וגם אין אפשרות ללכת לחברים או קרובים לאכול, עד כדי כך ההיתר הזה מוגבל. כלומר, גם אם אין לך אף אחד בכל השכונה שלנו שיש לו אש מוכנה. הדרך היחידה להציל את המצב שלנו זה, אני צריך להקטיר את האש. אבל לא יכולים לקרוא חבר שמבקש ממנו יפה, הוא ייתן לי לאכול. אז זה אסור. כל שכן שכל אחד יש בקיריים שלו ארבע בארבע להבות, ארבע אפשרויות, ויכול עכשיו להפעיל אפשרות שהיא קטנה, שהיא אש קטנה. כלומר, המצב הזה שאין אפשרות להשיג אש קטנה יותר, לא בבית ולא אצל שכנים וללכת לחברים הקרובים, זה כל כך נדיר שאתה צריך להיות תקועים ביישוב, במדבר סהרה, איזשהו מקום שאין איש. ולכן, זה אסור, וכך באמת פוסקים בספרות השו"ת, מהלכת יצחק, שרגא מאיר, ועוד מגדולי הפוסקים, וכולם מאותו הטעם שאמרתי, ולכן אין לסמוך חס וחלילה על ההיתר הזה. וכמובן לא לסמוך גם על ההיתר, לשים מים, ממלאים איזשהו כלי מים, באופן שזה כשיבשל זה יגלוש ויכבה את האש. אני לא מכבה, אני שם רק כלי מלא מים עד הסוף, וכשהכלי יתחיל לעשות בום בום בום, הוא יעלה ויכבה את האש בכל מחווה זה לסגור את הגז. לא. כך עולה בדברי אדמו"ר הזקן משולחן ערוך, וגם כך פסק הגאון של רבי זלמן אוירבך, פוסק הדור, שהאופן הזה הוא אסור. וכל איסורי הכיבוי קיימים ביותר כמו בשבת, לכן לפתוח חלון או דלת כנגד נרות שדולקים, כמו שאסורים בשבת, אסור ביום טב, וכל כיוצא בזה. אסור לחמם את הנר ולהדביק אותו. אנחנו מדליקים נרות, אז אנחנו מחממים את הנר, וכשמתחיל להיות נזיל, מדביקים אותו בפמות. ביום טוב אסור לחמם את הנר ולהדביק אותו, רק צריך לדחוב אותו בפמות בלבד. מה קורה אם הצטבר חלב בפי הפמות? הפמות יש בו, דלקו בנרות, והנרות האלה כאשר גמרו להידלק, ושהנר קבע, נשאר בפנים מה שקוראים לו חלב בלשון העם, כן? של מהנרות הקודמים. עכשיו אני רוצה לתקוע לתוך עוד נר, אני לא יכול כי הוא סתום, הוא מלא בחלב. אני רוצה להוציא את החלב שהצטבר שם. יש פוסקים שהתירו לגרד ולהוציא החוצה, ואנחנו למען הסדר הטוב מספרים לכם שהמשנה ברורה בשם חיי אדם הם מתירים. אבל במידה אדמו"ר הזקן בשולחן ערוך שלו נראה שצריך להחביר ולא לעשות את זה בחג. עכשיו, יש מי שמדליקים בנרונים הללו שיש להם עיגול מתכת מתחת, מי שיודעים, בעל הבוסטה שיודעים בעל המתכוון, כאשר הנר נגמר, נשאר למטה דבוק לזכוכית הזאת שלתוכה אנחנו מכניסים את הנרונים הללו, עיגול מתכת, לא שבר כשאנחנו רוצים לשים פה את הנרונים החדשים, זה מפריע, אז להסיר את עיגולי המתכת הזה מותר בעיקרון, אבל כמה שזה מוקצה, צריך להסיר אותם באופן שהיתר טלטול מוקצה, כלומר, באחורי ידה, באופן משונה. אסור להוציא אש ביום טב, כן? מותר להעביר מאש לאש לצורך החג, אבל אסור להוציא אש מגפרור, מצית, או אפילו זכוכית מגדלת, כן? בפוסקים מדברים, אנחנו אותו ילדים היינו עושים את זה, לוקחים זכוכית מגדלת כנגד השמש, לוקחים את זה חתיכת נייר, ומכוונים אותו, ולאט לאט הנייר מתחיל פתאום לדלוק. כן, כל הצורות על הוצאת אש אסורה. ועכשיו כאילו אני מוליד דבר חדש, וזו מלאכה שאסורה ביום טב, ו...
בדיעבד, אם מישהו עשה את זה, מותר להשתמש באש הזאת, אבל אסור לעשות את זה. ולכן אסור גם לגעת בגפרור בברזל חם כדי שידלק, כי זה נחשב לא להדלקת אש מחום. אבל לגעת עם גפרור בגחלת, למשל, אם יש מישהו שעדיין לא כל כך מהדר ב"נשמרתם לנפשותיכם" ומעשן בחג, ויש לנו טעם כחלת, לקחת גפרור ולהפגיש אותה עם הגחלת של הסיגריה, ואז הגפרור נדלק, זה מותר, זה נקרא העברת אש מאש, זה לא נקרא הולדת. אבל אם רוצים לעשות את זה, אני שישפשף אותו על ה... או ידביק לאיזשהו ברזל חם וכיוצא בזה, זה אסור. ואסור להדליק נר שלא לצורך, ולכן כשאפשר להעביר את האש למקום שנצרה בלי הדלקה נוספת, צריך ככה לעשות, לא להדליק עוד משהו. אני אומר, מה אני עושה? אני לא מדליק משהו חדש, אני אקח את הנר, מדליק אותו בנר אחר, זה מותר עקרונית, אבל אם אתה יכול להשיג את האש הזאת בלי הדלקה נוספת, זה אסור. אז אם קיימת אש קיימת שניתן להדליק ממנה ישירות את הנר, אז לא להדליק לגמרור גפרור מהאש וכיוצא בזה. עכשיו, יש לו גוי בבית שידליק עבור האש, כדי שנוכל להדליק מזה נרות שבת או חג, אז לצורך זה נחשב לשבות לצורך מצווה שמותר, ולא נקצר באריכות, כי זה יש בזה המון פרטים בדיני הגוי. אבל בעיקרון אפשר להתיר את זה במידה והגוי הולך לעשות לנו פה רק איסור דרבנן, כי בעצם להדליק אש מאש זה רק אסור מדרבנן, להדליק אש חדשה זה כבר איסור חמור. מה בנוגע לנרות נשמה? יש הרבה שנוהגים שביום שכאשר יש יום שיזכרת נשמות וכיוצא בזה מדליקים נר נשמה. אז יש פוסקים רבים שאסור להדליק את הנר השמה ביונתן בכלל, כמו שזה לא מנסה להעיר, הותרה מלאכת אוכל נפש, אבל ההדלקה הזאת זה לא לתאורה, זה עניין של עילוי נשמה. אז משנה ברורה בביאור הלכה מביא מגדולי הפוסקים שאסור לגמרי, ויש פוסקים שהתירו בתנאי שאני לא שם את זה באיזשהו מקום חבוי, אלא את הנר שמה שהדלקתי על מניח השולחן החג בליל יונטב, שאז זה נחשב כאילו חלק מנרות השבת, החג, או ששמים את זה בבית הכנסת, שיש, כתוב, באורים כבדו השם, בשכבות בית הכנסת שדלוקים שם נרות. אלה שנוהגים להדליק בשמן זית וכיוצא בזה ונוהגים לשזור פתילות לצורך זה, אסור לשזור פתילות בחג, אם זה כבר שזור בערב החג, במשך החג זה אולי איבד מהנוקשות שלו להקשות את זה קצת, למעך אותו, להקשות עוד יותר, זה מותר, האם זה לצורך החג, אבל לשזור פתילות אסור. בנוגע ל... אני כבר מסיים, כיוון שאנחנו כעברים את הזמן, אני רוצה להגיד עוד שתיים, שלושה דברים, ועוד נשאר לנו על מה לדבר. כלי של חוליות ההברגה שצריך לחבר זה לזה, אם אני לא מעדק את זה בחוזקה, וזה צורך יותר מותר, למשל, יש לנו מטחנת בשר ידנית, או יש מי שמשתמשים במנורת לוקס של גרס בחג. אז הם רוצים להבריג את זה, או בלון גז לסודה, אז מותר רק בצורה רופפת, לא בחוסקה. אם זה לא בחוסקה וזה לצורך החג, זה מותר. בנוגע לנקות את הבית, לטטא את הבית, במטטה שווה לשבת, שלא משתמשים במטטה, אלא במברשת ריקה, ולקרוב את הריק בשבת. מה בנוגע לכיבדה למסיים, לקלף ירקות במקלף, יש לנו קולפן או מקלף או כל השמות שנתנו לדבר הזה שמקלפים בו ירקות, אז בשבת דיברנו על המגבלות של הלכות שבת, ויום מותר לעשות את זה לצורך החג, ואין פה, לא צריך לעשות שינויים, כי בדרך כלל ירק שקילפנו בערב החג, אז שם הוא מקבל איזשהו צבעים לא נוחים וכל זה.
וגם כן אין הדרך לעשות כמויות גדולות, עושים רק כמה שנדרש, לכן מותר בעיקרון לקלף ירקות בחג, לצורך החג, גם באמצעות לקלף. אז יש לנו עוד כמה דברים, אבל בעזרת השם יבוא היום גם לזה. שלכולנו חג כשר ושמח, ונסיים בברכה הידועה שמברכים חסידים ביום הזה, והרבים ברכו ככה, שנזכה לקבלת התורה בשמחה ובפנימיות. ונאמר לקדוש ברוך הוא שכדי שאנחנו נהיה בשמחה, אנא שיהיה באמת את כל הסיבות לשמחה, ולא שום סיבה חס וחלילה למעט ולחשוב על דברים שלא משמחים, שנהיה אך שמח כמו שכתוב בנוגע להיות ואתי שמחה גדולה ואמיתית והגדולה והשלמה ביאת משיח צדקנו ומלכנו בראשנו.